ומה כולם ברוכים הבאים לעוד סרטון. אני רוצה להסביר לכם, אני יודע שאולי בטעות שאמרתי לכם לבזבז רובקס, ואני טיפה מצטער על הסרטון הזה, אבל כן, דבר ראשון זה נעלם, כי אני ידעו שזה ממש מטורף, אבל יש עוד שיטה ממש מטורפת. טוב, אז אתם צריכים מלא נמלים ענקיות כמו שאתם רואים, פשוט זה כל הנמלים ענקיות שיש לי, אז 4. ואז מה שאתם צריכים זה נגיד כל קונאציה יש מלא כאלו, פשוט לקטוף אותם ככה, ללחוץ על זה, או אני לא יודע איך זה עובד גם במחשב, אז סליחה אני לא אומר, אנחנו עושים את זה במחשב, ואז ככה אתם כאילו יכולים להרוויח מלא כסף מזה, ואז פשוט אתם מחכים שלא יודע, פירות או טרופיקל יהיה פה, ואז פשוט אתם מביאים את הכל לפה ותקבלו עדיין מלא דברים. זה אולי ייקח טיפה יותר זמן ויהיה טיפה פחות טוב כמו הקודם, אבל זה גם בחינם וגם אתה לא יכול לעשות את הקודם. אז ביי ותודה מאוד שראיתם את הסרטון, שתפיתם בסרטון.